דווקא את הדבר הזה שיהיה כרקע, כי דיברו היום על כל מיני הגדרות, ואני רוצה להזכיר את ההגדרה הזאת, שהיא הגדרה בחוק הישראלי, אבל אני הדגשתי בשני דברים שהם קשורים להיום, ואני חושב שאולי את זה לא הדגישו, וזה חלק של התפקוד הניהולי ושל החלק החברתי או הרגשי. עכשיו, יש שיגידו שהחלקים האלה הם לא לקות למידה ראשונית, אבל החוק כן הפך אותם ללקות למידה ראשונית, ואחרי זה מי שרוצה לשנות את ההגדרה צריך לשנות את החוק, אבל בחוק הם לקות למידה ראשונית. ולנו היה מאוד חשוב בעמותת לשם שהם יהיו לקות למידה ראשונית, כי אנחנו מאמינים שיש תפקודים מהסוג הזה, שהם לא תפקודים שהם דבר משני של האדם, אלא דבר ראשוני, אז על תפקוד ניהולי ממש הייתה הוכחה, אני חושב, ברורה עכשיו, והחלק החברתי והרגשי עוד פחות קל להוכיח, ואין לזה מבחנים סטנדרטיים אולי, לקות למידה רגשית וחברתית, בטח לא בישראל, אבל אני חושב שחשוב לזכור את זה, ונדבר על איך זה מתקשר לכל הסיפור הזה עוד מעט. אז תשאירו את זה מולכם ככה, לא נדבר על הרבה מתוך המצגת הזו. תראו, אני כתבתי לעצמי עוד איזה הערה, שאני אנסה לשחזר אותה, אבל גמרתי שאני אוהב את הריפוי בעיסוק, למרות שאני לא מרפא בעיסוק, וגיליתי אותו יחסית לאחרונה, כמקצוע שקשור לעולם שלנו, נגיד לפני 10 שנים, כי הריפוי בעיסוק בעצם בא ומוציא את ליקויי הלמידה מחוץ לכיתה. ורק אז, שהוא מוציא אותם מחוץ לכיתה, הוא מחזיר אותם חזרה לכיתה. ואני חושב שליקויי למידה היא הגדרה מאוד מאוד מבלבלת, ואם אני כן אתחבר להרצאה של יהודית אלדור מהבוקר, היא לא נמצאת פה עכשיו, היא ממש החזירה את ליקויי הלמידה לכיתה, בהרצאה שלה. עכשיו, בסדר, היא גף ליקויי למידה במשרד החינוך, היא לא גף ליקויי למידה בחברה בישראל, בשוק התעסוקה, בחיי המשפחה, בעולם הרגשי, היא גף ליקויי למידה במשרד החינוך. אבל כל מה שהיא אמרה בבוקר, בהגדרות של איפה הליקויי למידה, היא אמרה דיסגרפיה, דיסקלקוליה, החזיר את ליקויי למידה חזק מאוד לכיתה, מה שהכנס הזה בעיקר הוציא אותה מהכיתה. בדיוק כמו המשפט הזה, הפרפרזה שאמרתי, שאני אוהב את הריפוי בעיסוק, כי הוא מוציא את ליקויי למידה מחוץ לכיתה. וגם כשהוא מחזיר אותם לכיתה, המקצוע שלכם כמובן, מחזיר אותה לכיתה, את הלקות, הוא כבר לא מחזיר אותה רק לכיתה. הכיתה זה רק אחד האזורים שהוא מחזיר אותה אליהם. וזה מתבטא שם, באותם תפקודים קוגנטיביים שקשורים לכיתה. אבל לקות הלמידה היא כנראה, לפחות גם עלה פה הרבה פעמים, לקות הרבה יותר רחבה. היא פגיעה קוגנטיבית הרבה הרבה יותר משמעותית מאותם תפקודים רק של הכיתה. כמובן שכל אחד הוא שונה, ואי אפשר להכליל אדם אחד לכל בני האדם, בטח לא את הסיפור שלי. אבל אם לוקחים את הדבר הטהור הזה, כן, שנקרא לקות למידה, ולוקחים את הדבר הטהור הזה ואת הקיצוניות שלו, אז רואים בעצם את כל המרכיבים של לקות למידה משחקת בהם תפקיד, והוא הרבה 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 יותר מהכיתה. הוא ממש כמעט כל פעולה כמעט שאנחנו באים לעשות בחיי היום-יום. ושוב, כל אדם לפי הלקויות שלו. אז זה ככה רציתי לפתוח. אני אדבר קצת על הסיפור חיים שלי בהקשר לדיסגרפיה, אני אנסה להתעמק בזה, ואז אני אגיד גם כמה דברים יותר פוליטיים, כמו שאמרתי קודם, יותר חברתיים. אז הליקויים שלי התגלו בגיל מאוד מאוד צעיר, היה לי מזל, למרות שאני יליד 68, אז כבר בשנת 72 ידעו שאני לקוי למידה. זה לא הייתה חוכמה גדולה, כן? כי הייתי ילד שבמקומות מסוימים היה מאוד שונה. ואם אנחנו מדברים על דיסגרפיה, וקרמית פשוט, מה שנקרא, לקחה לי את המילים, אבל זה היה מאוד יפה, שהיא דיברה על חולצת השבת או החג, אז אצלי זה היה הרבה, הרבה יותר בנאלי. זה היה פיג'מה בערב, כן? אתם יודעים שפיג'מות של גברים בחברה הן שונות מהפיג'מות של אנשים. לגברים יש כפתורים, אנשים מלבישים את זה מעל הראש. וכיוצא בזה, אז אני לא הצלחתי ללבוש את הפיג'מה של הבנים, וגם יותר מאוחר לא הצלחתי לרחוס את הרוחסן של הסוודר.
והיה די קל לראות שלילד הצעיר הזה יש הרבה מאוד בעיות קורדינציה, שדרך אגב, כשמדברים על DCD זה מעניין, כי זה לא DCD. היו לי בעיות קורדינציה ומוטוריקה עדינה, וגם מוטוריקה גסה, אבל הם לא התבטאו בכל אזור של המוטוריקה, כן? אז הייתי ספורטאי מעולה, אבל לא הייתי ספורטאי כדור מעולה. הייתי ספורטאי כדור גרוע. ולקח לי שנים ללמוד לפצות על אותם אזורים שאני לא מצליח בהם. אתם יודעים, הייתי מאלה שעומדים, יש משחק שאולי לא כולם מכירים פה, שנקרא אקפות. זה בן חורג של הבייסבול. הבייסבול זורקים לך כדור, ויותר ככה מורכב. באקפות אתה זה שעודף את הכדור בזמנך החופשי, כאילו יותר פשוט. ולמרות זאת הייתי עומד, אני חושב שזה חצי שעה עם הכדור, ומנדנד אותו למעלה למטה, ולא הייתי מעיז לעזוב אותו מהפחד שאני לא אפגע בו. הייתי ילד די חזק, גדלתי בקיבוץ, הרמתי הרבה חבילות קש. אז אם הייתי פוגע בכדור, אז באמת הייתי מעיף אותו רחוק, אבל לרוב לא הייתי פוגע בו. אבל הייתי מאוד מהיר, כך שאם גם הייתי פוגע בכדור, אז הייתי רץ מאוד מהר ומגיע ראשון לכל התחנות, ובאמת מקיף מהר לפני שהיו מבינים בכלל מה, לאן הכדור אף. אז אתם רואים איך זה קשור אולי לפעולה היותר מאוחרת שאני צריך לבצע בבית הספר שנקראת כתיבה, שאנחנו עוסקים בה היום. אבל כנראה שהפעולה הזאת היא פעולה שהשורשים שלה, כמו שליקויי למידה לא מתחילים בכיתה, השורשים שלה הם במקומות אחרים, וגם הענפים שלה והצמרות שלה הם במקומות אחרים. ובאמצע יש גזע שאולי נקרא כתיבה, שעל פיו אנחנו מבטאים את עצמנו בחיי היום-יום, אנחנו משתלבים בחברה, אנחנו מוכיחים את היכולות שלנו, מארגנים לעצמנו מה אנחנו רוצים להגיד, וכיוצא בזה. אבל בדרך יש, זה מתחיל במקום אחד ונגמר במקום אחר. ואולי באמת בצמרות, ודיברו על זה פה היום, אז זה כל אותם התארגנויות של היום-יום, כן? של הערכה של הגודל ושל ה... אם להביא את הגרביים של הילדה או של האישה, אז אני בבית לא עושה צמות אף פעם, ואני גם לא עושה קוקו, והילדות שלי, פשוט אני אומר להם להביא קשת מהארון, זה הכי פשוט, כאילו אני שם אותם, וכבר שאני רוצה לעשות קוקו או צמה, כי זוגתי יצא מוקדם לעבודה, אז אני חוטף צעקה שאני מלא לא יודע לעשות קוקו, ואני עושה אותו עקום, ועדיף שאני לא אגע בזה, ואני כבר מעדיף עוד ללכת עם קשת. אז זה חלק מהביטוי של כל פעולת הידיים שהיא... אבל תראו, זה נורא מוזר. אני אדם מאוד יצירתי. סתם, אין הנחתו מעיד על עיסתו. דרך אגב, מה שמעניין, גם מלקות למידה ככה קצת, זה לא קשור אליכם ישירות, אבל בסופו של דבר זה קשור אליכם ישירות, זה שגם השמיעה שלי כנראה לא משהו. זאת אומרת, אני שומע אבסולוטית. כל צליל אני שומע גם באולם, ואני אחזור אחרי כל מנגינה, גם אני נשמע אותה פעם ראשונה, בכל כלי שאני ארצה, אבל אני לא... תרגע, אבל אני לא אעשה את זה טוב, כי מערכת החינוך, גם בחלקים הלא חינוכיים שלה, אתם רואים, אני כל מה נכנס לכיתה ויוצא מהכיתה. זאת אומרת, גם המורה למוזיקה שלי אף פעם לא הבינה איזה פוטנציאל יש לי. אתם יודעים למה? כי יושיב אותי ליד הפסנתר, ידיים תפוחיות, רגליים 90 מעלות, גב זקוף, תווים לפניי, הייתה מהאקדמיה ברוסיה, במוסקבה. שם לא זזים הרבה, והיא אמרה לי, תשמע, אתה חייב ללחוץ על הכלי ככה, ולמשוך את היד ימינה כדי שהצליל יהיה ארוך, כל מי שמנגן פסנתר יודע. אז אני לא למדתי לנגן פסנתר אצלה, למרות שהתאמצתי, ולמדתי לבד עם איזה מורה אחר אחרי זה, שפשוט אמר לי, אין תווים, אין רגליים, אין תפוחים, פשוט תנגן אחרי מה שאתה שומע, אז מוצרד אולי לא תהיה, ולנגן בפילרמונית של מוסקבה לא תנגן, אבל אולי תוכל לנגן בבית וליהנות מזה. וזה הרבה. אז אני מנגן בבית ונהנה מזה. לא מספיק כמו שאני רוצה. אבל אתם רואים שבכל דבר שבו מכניסים אותך לגבולות מאוד צרים, ותופסים את המשימה כדבר מאוד מוגדר, ומגדירים אותה רק כדבר אחד, ולא מאפשרים לה להיות דבר רחב, אני לא אכנס פה לכל התיאוריה שלי בנושא הזה, אז אנחנו יכולים לעוף החוצה ולא להיות בכלל במערכת. וככה אני אומר על היצירתיות שלי שהתחלתי להגיד לכם קודם, אני אדם מאוד יצירתי, וכל הזמן יש לי רעיונות, בכלל יש לי בעירה פנימית של רעיונות, גם במילים, גם במעשים, גם בשינוי פוליטי, גם בכל דבר יש לי מה להגיד, וגם כל דבר יש לי מה לעשות, אבל הפעולה שלי לעולם היא לא מתוכננת מאלף עד תף. אז אם פירקתי פרגולה בבית שלי,
כי שיפצתי את הבית והחלטתי שנמאס לי מהעץ ואני אוכל לעשות איזה פרגולה יפה מברזל, אז הבאתי איזה חבר שהוא אומן ברזל, הוא עשה לי פרגולה באמת סוף הדרך, ואז אמרתי, וואלה, יש לי המון עצים מהפרגולה, מה אני אעשה מהפרגולה? טוב, זרקתי את זה בצד, עמד שנתיים, אחרי שנתיים היה לי 10 דקות. בין הבכי של הילד לניגוב החיתולים של הילד השני, היה לי 5 דקות לבנות מזה משהו, אז החלטתי שנבנה מזה בית על העץ. אז לקחתי את הפרגולה, ואז הבת הגדולה שלי אמרה לי, אני רוצה שזה יהיה כמו מטוס. אז ככה מתנהל תהליך של תכנון, שבסוף אתה מעמיד את העמודים, יוצא לך משולש, תאמינו לי, בית על העץ סוף הדרך, לא בטיחותי, רק הילדים שלי עולים, כי ילדים אחרים יכולים להרג, וזה כבר לא יהיה אחריותי. אבל באמת, סוף הדרך. כל דבר שאני חותך, פתאום אני רואה שאפשר לעשות ממנו משהו. אז החלטתי שאני חותך פתח, ופתאום ראיתי שאפשר לעשות גם דלת. אז אותו פתח שחתכתי גם הופך לדלת. אבל באמת, זה קשה להסביר את התהליך, אבל הרבה ילדים כבר עפו מזה, וזה באמת בית על העץ, שאתם רואים את זה, אתם לא תאמינו, כי הוא לא בית על העץ של האבא הזה, שקונה את הקיט בשוודיה, יושב מתוכנן אימים, יש חלונות זה, ויש עדניות זה, ויש בית סגור עם גג, אצלי הבית הוא סימבולי, אתם מבינים? במקרה, החלטתי בנקודה מסוימת, שהרצפה תהיה בגובה הזה מסוים, אז עשיתי רצפה. אבל אז נשארו לי חתיכות, אז אמרתי, זה מעולה למעקה. נשאר פער בין סוף העמוד עץ, וזה הפך להיות מעקה. אבל העץ כבר רקוב קצת, אז הברגים לא נתפסים משהו, אז מי שנשען על זה, אז כל מה אני צריך לצעוק, שלא יעמדו על המעקה. לא, אני מגזים בשביל שתבינו את הצורת עבודה, אבל הצורת עבודה היא מאלתרת מאלף עד תף. עכשיו, היא מאלתרת מדהים, באמת, החצר שלי, יש בלול תרנגולות, מכלאת ארנבות, יש בנגריה הכי טובה שראיתם בחיים, שאני צריך נורא להיזהר לא לחתוך באצבעות, כי באמת יש מכשירים מאוד מסוכנים, יש בה כל החצר מלאה משחקים של ילדים, כל מיני טרקטורים שבניתי מגרוטאות, ובאמת, קנאה. לא בעיניי דרך אגב, הדימוי העצמי שלי אפס בעניין הזה, לדעתי, ממש לא שווה הרבה, אבל כי זה לא הטרקטור המושלם, תבינו, זה לא, אין בו מנוע, אין בו זה, אבל טרקטור. עכשיו, זה תהליך של יצירה אינסופית, שהיא כל הזמן נוגעת בלקות ובחוסר התכנון ובחוסר הקורדינציה העדינה. אני יודע לרתך, יש לי רתכת בבית ואני מרתך, אבל באמת, שרתך יראה את הריתוך שלי, הוא ישתגע. כי זה חתיכת גושים, אתם לא יודעים לרתך, אז אתם לא מבינים מה זה, אבל בריתוך אתה שומר על אמבטיה, ואסור שיראו את התפר של הריתוך, אסור שיראו הבדל בין ברזל אחד לברזל שני, זה ריתוך כמו שצריך. אצלי זה גבעה של 3 סנטימטר בין ברזל לברזל, שאם לא השחזתי אותה, אז הילד גם יכול להיחתך אחרי זה מחליד, לא טוב, אבל החלק מתחבר בסוף. וככה הולך התהליך, כל הזמן אלתור, אלתור, אלתור. וזה מתקשר ל... תראו, אני לא מספר על החיים שלי עד הסוף, אבל בואו ניתן עוד כמה מילים לחיים, ניתן להם משמעות, ניתן להם קצת כבוד. זה לא, זאת אומרת, הצמרת שאני מספר לכם עכשיו, וגם סיפרו לכם קודם בכמה מילים על ההצלחות, זה לא מתיישב עם מה שקורה בפנים. אתם מבינים שיש פער וניגוד גדול בין מי שאני בחיים הציבוריים שלי, ואם תקישו את השם שלי בגוגל באמת, אני לא מקנה בכם, אתם תקבלו כל כך הרבה כותרים על החיים שלי, שלא תספיקו לקרוא אותם בלילה שלם, באמת. זה לא מתיישב עם התפיסה הפנימית של מי שאני בפנים. עכשיו, זה לא רק בגלל הדיסגרפיה, כן? אתם מבינים שהדיסגרפיה היא אחת מהלקויות שלי, יש לי דיסלקציה קשה מאוד, יש פה, אפילו אולי פה יש שגיאות כתיב, שהעתקתי את הקטע הזה, יש לי, אני לא קורא להנעתי, אני המלצתי על המון ספרים בחיים שלי, אבל זה בגלל שאני שומע טוב מה אומרים לי, ופשוט אם מספרים לי ספר טוב, אני מיד מספר עליו הלאה, כדי שאני לא אשכח שהוא ספר טוב, אז כולם יודעים שיש ספר טוב, אני לא קראתי אותו. אז באמת, אני לא זוכר את הספר האחרון שקראתי בחיים שלי, זה עצוב, ואני לא קורא את המאמרים בעיתונים, ואני לא קורא אנגלית, וזה מונע ממני את ההתקדמות בחיים, קרמית, כמו שסיפרת על הבחור הנפלא הזה מהטכניון, ולא התקבלתי בגלל זה להוורד השנה, והם עשו טעות חמורה, אבל הם עשו אותה, הם יגלו אותה מתישהו בהמשך. כמו שאוניברסיטת חיפה מגלה את הטעות שהיא עשתה, שהיא לא קיבלה אותי לתואר שני, אז בסוף אוניברסיטת תל אביב קיבלה אותי. אבל אני אנקום בכולם בסוף, אבל זה, לא, זה באמת עצוב, זה מאבק אינסופי כדי לשרוד, גם בחיים האקדמיים וגם בחיים יומיומיים, כי כל העולם הזה הוא שפוט על ידי עקרונות מאוד צרים
שעומדים בסוף הדרך. אין איזשהו מרווח מחייה לרעיונות ולדרכים שונות להגיע למטרות מגוונות. ואנחנו לא נכנסים היום לכל התיאוריה, אני אומר לכם שוב, כי זה יבלבל אתכם, כי יש לי הרבה ידע, ואני 42 שנה ליקוי למידה, ואני עוד 11 שנה מנכ"ל של ארגון לשינוי חברתי, כך שכמות הידע שיש לי על מה שאני עושה היא באמת אדירה. לא תמיד הממסד מכיר בידע הזה, לא שלי ולא של חבריי לצערי, אבל ופתחתי עם המשפט הזה בגלל זה שהכוח לא קובע את האמת. יכולת בטווח מסוים הוא מעצב מציאות, אבל בסוף רק האמת תנצח, ולאמת יש אנרגיה משלה לפרוץ, גם לאמת המדעית, וגם אם יחשיכו אותה בכל מיני מהלכים כוחניים, בסוף היום ההיסטוריה תנצח, ההיסטוריה של האמת, וזה גם גילו הרבה מאוד אומות במהלך השנים, אתם יודעים את זה, אומות שהחשיכו מדענים טובים שהביאו דברים מעניינים לעולם, ולא נזכיר שמות כי זה רק יבלבל אתכם ואותי. אבל זה הסיפור של אדם שחי, הוא יודע שיש לו מה להגיד, והוא לא תמיד מרגיש שהעולם מקשיב למה שיש לו להגיד. עכשיו שוב, זה לא בקורלציה, הנה, הזמינו אותי להגיד מה שיש לי להגיד בכנס, ולכאורה אני הבמה חופשית, ובמילא אני יוצר פה מה שאני רוצה פחות או יותר, במסגרת המסוימת שנתנו לי, ואני תמיד גם חורג ממנה, כי זמן זה לא בדיוק הדבר שאני מקפיד עליו פעם, לא לגבי עצמי, לא לגבי אחרים. אז איזה שהם חיים שבאמת מעולם לא סיימתי כיתה רשמית בחיים שלי, עד האקדמיה, זה היה הכיתה הראשונה שסיימתי, תואר ראשון, זה היה הכיתה הראשונה שסיימתי בחיים שלי, ובאמת בגיל מאוד צעיר כבר לא הייתי בבית הספר, ומזל שבית הספר שאני גדלתי בו היה בית ספר שאיכשהו אפשר לי להיות גם דברים אחרים חוץ מתלמיד, ובגלל כנראה שהיו לי הורים שתמכו בי, והייתי במערכת סמי גמישה שיכלה לאפשר לי להיות דברים אחרים חוץ מתלמיד, ואולי יש לי יצרים, יצר אינטלקטואלי, בעירה אינטלקטואלית, אולי איזושהי אינטלקט. בסוף היום לא ויתרתי ועליתי חזרה על הסוס בדרכי שלי, כן? והגעתי גם להישגים אקדמיים כאלה ואחרים, בציונים נמוכים כמובן, אתם יודעים, הציונים האקדמיים שלי הם לא מזהירים, אבל זה לא אומר שאני לא יודע את המקצוע שלי, זה גם דבר נורא מבלבל. העולם נשפט הרבה פעמים על ידי ציונים, על ידי ציונים מאוד מאוד צרים. אני אתם יודעים, אני מדבר הרבה על הצרים האלה, ואני חייב להגיד לכם איזו מילת הרחבה על זה. אולי נדבר רגע על התאמות כדי שתבינו איזו מילת הרחבה על זה. תראו, אתם יודעים שהתפתחות בכלל, זה דרווין אני חושב אמר לפניי קצת, והוא בטח היה יותר חכם לי בנושא הזה, התפתחות לא נעשית אף פעם במיינסטרים. זה אני אומר קצת איזו הגנה עלינו. התפתחות בכלל בעולם היא נעשית בקצוות. זאת אומרת, אם רוצים לראות מקום שקורה בו התפתחות, זה לא המקום שנוח בו וטוב בו והכל זורם בו, אלא זה דווקא המקום שבו יש קושי. דווקא המקום שבו צריך לתת פתרון על איזושהי סוגיה. ואת זה המערכת לא מבינה. אבל אני אגיד לכם עוד משהו מטאפורי שזה יחרט לכם עוד יותר עמוק מה שאני אומר. במקום שאין בו התפתחות יש מים עומדים. זאת אומרת, לכאורה המיינסטרים הוא זורם, אבל הוא רק לכאורה זורם. למעשה לא קורית בו התפתחות. ושלא קורית בו התפתחות יש מים עומדים. ושיש מים עומדים, אתם יודעים מה יש. יש ביצה. ושיש ביצה זה די מסריח. אז אנחנו אנשים שלא יכולים ללכת במיינסטרים. והמיינסטרים הוא באמת, הוא הדבר המובהק בעולמנו, כן? זאת אומרת, אומרים לך, תעשה את הבגרות, כי זה הדבר החשוב שאתה תעשה. ומה קורה שאתה לא יכול לעשות את הבגרות? אתה נפלט ממערכת החינוך. עכשיו, מערכת החינוך לא נותנת פתרונות אינטלקטואליים, אקדמיים, לאותם אנשים שלא עושים בגרות. הם לא אנשים ששווים בתוך המערכת הזאת. הם לא אנשים שיש להם זכות קיום, זכות למידה, שהם לא מצליחים בעצם להיות בתוך המיינסטרים הזה שעושה את הבגרות. עכשיו, אני לא עשיתי בגרות, אני נפלטתי כבר בגיל 10 במערכת החינוך. עכשיו, היות והמערכת לא מאפשרת לי את המקום האינטלקטואלי הזה, היא לא מאפשרת להיות חלק, אבל יותר גרוע מזה, היא לא מאפשרת לעצמה את האינטלקט הזה, את האינטלקט האחר. היא בעצם עושה גבולות של חינוך מאוד מאוד צרים. אתם מבינים את המטאפורה הזאת? גבולות החינוך הם מאוד מאוד צרים. ואז שבא אדם כמוני,
ולא יכול ללכת בגבולות החינוך האלה, הוא נפלט החוצה. עכשיו, איך זה מתקשר לנושא של התאמות? באה ועדת מרידור, שקובעת היום את ההתאמות לחוק הזה שאתם רואים פה מולכם, חוק זכויות תלמידים, לקות למידה בחינוך, במוסדות העל-תיכוניים, שחוק שאנחנו העברנו בכנסת, עמותת לשם, ואומרת, לעמותת לשם אין מקום בתוך הדיונים בחוק. אנחנו יודעים את האמת, אנחנו הממסד, אנחנו החזקים, ואנחנו גם נקבע בסוף מהי האמת. מהי האמת, לדוגמה, בנושא ההתאמות. אני אומר לכם את זה כי אתם תבינו את מה שאני מדבר דרך זה. והם מאמצים מסמך, לדוגמה, שאומר שהתאמות באות לפי שלוש מדרגים. א', ב' וג', כן? התאמות מדרגה ראשונה, התאמות מדרגה שנייה והתאמות מדרגה שלישית. ואנחנו באים ואומרים, זה גבולות חינוך צרים. האדם הוא לא א', ב' או ג'. זאת אומרת, אתה צריך להתאים את הלימודים של האדם לא לפי מהות הבחינה שהוא הולך להיבחן בה. כן? שאם אתה לדוגמה תשנה את מהות הבחינה ותיתן בחינה בעל פה לדוגמה, זה מקרה קיצוני, אז בזה בעצם תהרוס את הבחינה עצמה. כן? כי אנחנו לא בוחנים בעל פה, ואי אפשר להיבחן בעל פה במשפטים, כי במשפטים צריך לדעת לכתוב וכיוצא בזה. ואנחנו אומרים, לא, המהות היא לא הבחינה, היא המקצוע. זאת אומרת, אם אני לומד להיות עובד סוציאלי, אני יודע שבלבלתי אתכם, כי היום הצלחתי לבלבל את עצמי, אבל אני אנסה לצאת מזה איכשהו. אם אני עובד סוציאלי ובוחנים אותי להיות עובד סוציאלי, כמו שבחנו אותי באוניברסיטת חיפה, כן? ואני בא לעשות סטטיסטיקה, ואומרים לי, מהות הבחינה, בעצם מהות הבחינה בעבודה, מהות העבודה הסוציאלית היא לדעת גם סטטיסטיקה. ואני אומר להם, רבותיי, אני דיסקלקולי, לא עברתי מבחן אחד מימיי בחיים, במתמטיקה. אני לא יכול לעשות סטטיסטיקה. אז אומרים לי, טוב, שינינו את הבחינה, פתרנו אותך מסטטיסטיקה, אתה לא יכול להיות עובד סוציאלי. ועל זה פסלו אותי בתור בהתחלה, כמובן, כן? ואז אני אומר להם, רבותיי, בואו נעזוב רגע את מהות הבחינה. ואת מהות המקצוע מהצורה שאתם מגדירים בה את הבחינה. אני אומר לכם שאני יכול לעשות סטטיסטיקה בדרך אחרת אולי, להבין אותה, לא להראות לכם אותה על הדף, כן? בדיוק כמו הכתיבה, כי אני לא יכול לכתוב. ולמרות זאת, אני עובד סוציאלי טוב. כי אתם לא מסתכלים על המטרה הסופית של מהי עבודה סוציאלית. אתם מסתכלים כרגע על הדבר הצר שנקרא סטטיסטיקה, ולפי זה אתם מגדירים את כל החינוך, ואת כל מי שאני אהיה או המקצוע יהיה. אתם מתחילים להבין את העניין? ולכן אני אומר שההסתכלות של המערכת צריכה להיות על המהות, על העבודה הסוציאלית, ולפי זה היא צריכה להגדיר מה היא בוחנת, מהי העבודה הסוציאלית ואיך היא בוחנת מי יכול להיות עובד סוציאלי טוב, ולא לפי הבחינה הספציפית, שנערכת בצורה מסוימת שקובעת את מהות המקצוע. וזה הטענה שלנו, וזה אני מסיים, הפוליטית, שרוצים לעשות נגישות עבורנו, ליקוי הלמידה, אנחנו צריכים להסתכל על המטרות הסופיות של מה אנחנו רוצים להשיג, של איזה אדם אנחנו רוצים לבנות בחברה, ולא על אם הוא עומד או לא עומד במטלות הספציפיות של לכתוב יפה או לא לכתוב יפה או לכתוב בכלל. זאת אומרת, אפשר ליצור אנשי מקצוע מעולים בהרבה מאוד דרכים. אני יודע שבלבלתי אתכם היום, כי הלכתי בדרך קצת מורכבת, ניסיתי להביא הרבה ידע בדקה אחת, ולא בניתי אותו שיטתי, אבל אני חושב שאיזושהי מטרה, ביחד עם איזושהי חוויה, אולי הצלחתי להשאיר פה, אז תודה רבה.